שלום לכולם, אנחנו היום נלמד לבנות משחק פשוט מאוד של יריות. ככה בעצם המשחק ייראה בסוף, חללית יכולה לזוז ולראות כדורים. זה הבסיס של הבסיס, ואנחנו עכשיו נתחיל לבנות את הפרויקט. אז דבר ראשון, אני בעצם עושה File, New Project, ויוצר לי Empty Views Activity. אני אקרא לאפליקציה שלי Simple Shooting Game. וככה נראה בעצם הפרויקט כשהוא נוצר. יש בו main activity. ה-main activity שלנו הוא ישמש אותנו בעצם רק כמין גורם מתווך לדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה בעצם ה-game view, בעצם מחלקה נוספת שאנחנו ניצור, שהיא למעשה מנהלת את המשחק. אנחנו רגע ניצור אותה. File, New. רגע, ניתן לו רגע לאנדקס. אבל עד שהוא יגמור לאנדקס, אני רק אוסיף פה כמה דברים. אנחנו בעצם רוצים שיהיה לנו שתי מתודות שאנחנו צריכים לממש, בעצם כדי שכשהמשחק יתחיל לפעול, כשהאפליקציה תתחיל לפעול, האקטיביטי שלנו יעביר אותנו אל ה-game view. אז שתי המתודות האלה הן, רגע טוב, עדיין לא גמר לאנדקס. יופי, אז אני בעצם עושה פה override לשתי מתודות, שהן on resume, ומתודה נוספת on pause. on resume ו-on pause זה בעצם מתודות שמה שהן עושות, הן קובעות מה יקרה כשיוצאים מהאפליקציה וכשחוזרים לאפליקציה. אז on pause זה מה שיוצאים, ו-on resume זה שחוזרים. איך זה הולך להתבצע? אנחנו הולכים ליצור מחלקה נוספת, new java class, נקרא לה game view, והיא בעצם תהיה extend של surface view. אוקיי? surface view זה בעצם איזשהו רכיב גרפי שמאפשר לנו לצייר ציור חופשי על המסך. כפי שאתם רואים, אנחנו צריכים ליצור קונסטרקטור כדי שהירושה תהיה חוקית. ועל הקונסטרקטור שלנו, של GameView, אנחנו קודם כל קוראים, אנחנו צריכים לקבל את הקונטקסט, זאת אומרת, זה בעצם המחלקה, ה-main activity שיצרה אותנו, אנחנו גם לשמור אותו בתור שדה גלובלי. בואו נעשה this context, שזה context, נעשה focus, אבל כרגע אני לא יודע מהו, לא מעניין אותי מהו. שני דברים נוספים שאנחנו רוצים לשמור, רוצים לקבל, זה את הרוחב והגובה של המסך. למה? כי זה ישמש אותנו אחרי זה לקבוע את המיקומים של השחקנים, של האלמנטים על המסך, בעצם בתוך הסרפס, איפה לצייר אותם ולאן להזיז אותם. אז אנחנו בעצם גם נתחיל שני משתנים גלובליים נוספים. לא, אנחנו רוצים int width ו-height, ואנחנו נתחיל אותם כאן.
width שווה width, and this height. אז כל הדברים האלה AI משלים לי, אני לא תמיד רוצה את הכל. אני חוזר רגע למיין, אז בעצם זה הגיימביו, זה הגיימביו הבסיסי. אני הולך רגע למיין אקטיביטי, חזרה, יוצר שדה גלובלי מטיפוס גיימביו, ומתחיל אותו גיימביו שווה new גיימביו. אז הקונטקסט זה this, בסדר? אבל הוא כמובן צריך גם את ה-width וה-height. איך אני אשיג את ה-width וה-height? אני פונה אל החלון שבתוכו אני נמצא. החלון הוא, אני פונה אליו על ידי קריאה למתודה get window manager, נקודה get default display, זאת אומרת התצוגה שבתוכה אני נמצא, ואני עושה את ה-get metrics. בסדר? get metrics. עכשיו, metrics זה בעצם המטריקות, הגדלים של המסך. הוא אמור לקבל איזשהו אובייקט שנקרא display metrics. אני יוצר את האובייקט הזה כאן, ואז אני נותן את האובייקט הזה כפרמטר למתודה. ואז פה כשאני בעצם רוצה לתת את הרוחב והגובה, אני בעצם לוקח את ה-display metrics, נקודה with pixels, ו-display metrics, נקודה height pixels. אז אני נותן לו בעצם את הפיקסלים של הגובה והרוחב. ודבר אחרון שאני עושה set content view game view, בעצם אני מעביר לגיים view את השליטה בעצם על המסך של האקטיביטי. אני מגדיר אותו כמסך של האקטיביטי. שני דברים נוספים שאני עושה על מנת שהמשחק יתחיל ויסתיים. אז פה בעצם אמרנו ב-on resume ו-on resume אני בעצם צריך לגרום לזה שהמשחק יתחיל או יעצור. אז על מנת שזה יקרה אני צריך פה בגיים view גם כן שיהיו לי שתי מתודות של, רגע חכה עם הדבר הזה, אני רוצה בעצם pause, זה בעצם מתודה של pause, זה לא מה שאני רוצה, זה מתודה של public void pause. ודבר שני public void resume, נהדר, מצוין. שתי מתודות האלה pause וריזום, בעצם בתוכם אני אתחיל ואעצור את המשחק. אני רוצה ליצור לפה בעצם איזשהו משתנה גלובלי נוסף שהוא יהיה בוליאן, נגיד playing או running. אז בפוז בעצם אני אעשה קודם כל playing בהתחלה, אני אתחיל אותו להיות false כמובן, false, כל עוד מתחיל את המשחק הוא לא. אז בפוז כמובן אני שוב אגדיר אותו כ-false, playing שווה false. ודבר שני, בזום אני אעשה playing שווה true. זה באופן בסיסי, זאת אומרת, האם אני משחק את המשחק כרגע או לא משחק אותו. תכף נראה את המשמעות שלי לזה בהמשך. וגם את הדברים נוספים שנוסיף פה לפוז וריזום. אבל זה כרגע מתודות פוז וריזום בצורה הכי בסיסית שלהם. והדבר שאני בעצם רוצה לעשות, זה ב-on resume, אני עושה game view נקודה resume, ו-on pause, אני עושה game view נקודה pause. בסדר? ממש אומר למשחק לעצור, או אומר למשחק להמשיך. אני חוזר למחלקה game view. בעצם המחלקה game view, כמו שאמרנו, היא extend surface view. כלומר, היא יורשת מ-surface view, היא מהווה surface view בפני עצמה. ושני דברים נוספים, או אולי שלושה אפילו דברים נוספים שאנחנו צריכים להוסיף פה,
כדי לעבוד פה בצורה חלקה, א', אנחנו רוצים שיהיה פה game thread, כלומר תהליכון שבעצם מעדכן את המסך באופן קבוע בנפרד מה-UI thread, בעצם מה-thread הראשי. רוצים בעצם להפריד את הדברים האלה, כי אם ה-thread הראשי יטפל בכל פעם, בעצם יעשה את העדכונים של המסך, האפליקציה תיתקע. וכמובן שאנדרואיד גם יעיף אותנו מהאפליקציה, כי ברגע שהאפליקציה נתקעת, אנדרואיד מעיף את האפליקציה הזאת מה-CPU של המכשיר. אנחנו לא רוצים ליצור מצב כזה, אנחנו רוצים בעצם שכל העדכונים שהכדורים זזים וכדומה, כל זה יקרה בנפרד מהתהליכון שמנהל את הממשק מול המשתמש. אז צריכים game thread. דבר שני שאנחנו צריכים זה בעצם surface holder. surface holder זה הרכיב בתוך ה-surface view שאחראי על בעצם ההחזקה של לוח הציור. בסדר? הוא מחזיק את לוח הציור, ומי שרוצה גישה ללוח הציור צריך בעצם לבקש את זה מה-surface holder. כרגע בוא נמשיך רגע. אנחנו רוצים בעצם גם כן להמשיך את המתודות on pause ו-on resume. בעצם ב-on pause אנחנו צריכים להוסיף את הקוד הבא. הקוד הבא בעצם, מלבד זה שהוא מגדיר את playing להיות false, הוא גם סוגר את ה-thread. בסדר? הוא עושה game thread נקודה join. join זה אומר תצרף את ה-thread הזה ל-thread הראשי, תסגור אותו למעשה. בסדר? יש פה try catch כדי לטפל בכל מיני חריגות, כל מיני טעויות, שגיאות. וב-on resume אנחנו למעשה רוצים ליצור מחדש את ה-game thread, אבל לא נעשה את זה כמו שמציע לנו פה ה-AI. אנחנו ניתן new thread וניתן לו את this בתור ה-runnable שלו. בסדר? runnable זה ממשק, ובעצם אומר כן אובייקט שאפשר להריץ אותו דרך thread, בעצם אפשר להריץ אותו בנפרד, הוא יכול לרוץ במקביל. אנחנו למעשה למה הוא לא נותן לי? בעצם חצפתי את זה. אנחנו לא נותן לי בו האפשרויות. אנחנו נעשה בעצם game thread שווה new thread this, ופה אנחנו נעשה בעצם נוסיף שהמחלקה שלנו implements runnable. implements runnable זאת אומרת היא בעצם סוג של runnable. כמובן שעל מנת שהמחלקה תהיה runnable צריך לממש את המתודה run. המתודה run זאת המתודה שרצה כשהתהליכון רץ. אוקיי? זאת אומרת למעשה כל בעצם ההרצה של המשחק נעשית דרך המתודה הזאת. מה אנחנו בעצם רוצים שיקרה במתודה הזאת? שלושה דברים. א', update. דבר שני, draw. דבר שלישי, control. בסדר? AI כבר משלים את זה כי גם ראה אותי בונה את זה בעבר, וגם כי יש לו את ההבנה של מה אני בונה פה. ובעצם במתודה run אני עושה ככה, כל עוד while play, כל עוד המשחק רץ, אנחנו עושים שלושה דברים, update, draw ו-control. מה בעצם יקרה בכל אחד מהמתודות האלה? ב-update אנחנו נעדכן את כל הדברים שצריכים לעדכן בשחקנים, בכדורים, בכל האלמנטים של המשחק. אפשר לומר שזה, אם אנחנו... זה בעצם החלק המופשט של המשחק, בסדר? כל הנתונים, מעדכנים אותם, ואז אחר כך מציירים אותם על המסך, בעצם מציירים את כל האלמנטים על המסך, וקונטרול זאת בעצם מתודה שאמורה לבסט לי את הקצב של המשחק.
כלומר שה-update ו-draw לא יקרו איזה מיליון פעמים בשנייה, כי הקונטרול בעצם כל פעם שאנחנו נעשה update ו-draw, אנחנו נעצור לרגע, על מנת שהעדכונים לא יקרו מאות ואלפי פעמים בשנייה, ואז זה גם יגמור לנו את הסוללה וגם יגמור לנו בעצם יעשה לנו כל מיני קפיצות כאלה על המסך. אז נממש קודם כל את הקונטרול. בעצם הקונטרול זה מתודה שהיא נועדה, כמו שאמרתי, לווסת את הקצב, אז היא בעצם תעשה לנו הפסקה כל כמה שניות, כל כמה מילי שניות היא תעשה הפסקה. אז AI כבר משלים לי בעצם את ה-try catch שלי. בסדר? הפקודה שבעצם אנחנו נותנים פה זה GameThread.sleep. כלומר, sleep זה בעצם תעשה הפסקה רגע ל-17 מילי שניות. אוקיי, בעצם זה נותן לנו הפסקה של 17 מילי שניות בין כל פעולה לפעולה. בין update ו-draw ל-update ו-draw הבא אחריו. בסדר? העלולה הזאת לא תרוץ באופן רצוף, אלא יהיה לה הפסקות באמצע. יפה, אז זה בעצם המבנה הבסיסי של כל המשחק. כפי שאתם רואים, כבר יש לנו פה כמה וכמה מתודות, pause, resume, run, update, draw, control. מה חסר לנו פה? חסר לנו פה את כל האלמנטים של המשחק. השחקן שלנו, הכדורים שלנו, חסר לנו פה טיפול בנגיעות במסך. כל זה נעשה בסרטון הבא.